כאן, סמוך לנמל אשדוד, פעילים האנונימוס ותנו לחיות לחיות, הקימו מיצג כדי להמחיש את הסבל וההתעללות שוברים בעלי החיים, במשלוחם הארוך והמייסר, הישר מהשדות של אוסטרליה ועד המוות בישראל. ישראלים רבים לא יודעים בעצם שהבשר שהם אוכלים מגיע מהגלים וטלאים שעברו מסע עינויים מטורף של 3 שבועות מאוסטרליה ומאירופה לפה לישראל. ואנחנו כאן כדי להראות חלק קטן מתוך שרשרת העינויים הזאת, כדי שאנשים פשוט ידעו מה הם אוכלים. כל הזמן הזה הם מתבססים בתוך הצואה והשתל של עצמם, הם נמצאים בתוך עוניות עוד עד אפס מקום, הם מתים מרעב, מצמא, ממחלות, מחום. אלה מהם שחולים או גוססים הרבה פעמים פשוט נשלחים לים כשהם עדיין בחיים. לי בעצמי יצא לראות מספר פעמים פריקות. בדרך כלל הבעלי חיים האלה נורא נורא מפוחדים והם לא רוצים לצאת מהאונייה. עד כמה שרע להם שמה, החיים שלהם מהרגע שהם נולדו רק הולכים ונהיים יותר ויותר גרועים. מרביצים להם, אם זה עם אגרופים, עם דוקרנים, עם מקלות. יצא לי לראות עגל שסירב לזוז גם אחרי כל הדברים האלה, אז פשוט שברו לו את הזנב בכל מיני מוקדים שונים. טלאים שהם יותר קטנים ויותר קל להעיף אותם, פשוט העובדים נותנים להם בעיטות שמעיפות אותם לקצה השני של המשאית. וזה אפילו לא משהו שהוא חריג. השנה התקיים הדיון הראשון בבגץ, שבו סוף סוף המדינה מתעוררת ומבינה שהמשלוחים החיים הם התעללות שלא תורמת לשום צד, מלבד בעלי התאגידים שמנסים לחסוך בכספים. חודש קיבלנו איזשהו ניצחון ביניים מאוד מאוד משמח בקמפיין נגד משלוחים חיים, ובגץ הציעו צו על תנאי על המשלוחים החיים, שזה אומר שעכשיו חובת ההוכחה כבר לא עלינו, שבגץ תומך בנו, שבגץ מקבל את הטיעונים שלנו. אורי אריאל יכול בתור שר החקלאות להפסיק את אתרי היבוא למשלוחים החיים האלה ובעצם לעצור אותם. שר האוצר יכול להעלות את המכסים על המשלוחים החיים ובעצם להפסיק את התמריץ הכלכלי להתעללות שנוצר. ותכלס, אלה שיש להם הכי הרבה השפעה זה הציבור והצרכנים, פשוט להפסיק לממן את ההתעללות הזאת ולהפסיק לקחת בזה חלק. אף מדינה לא אסרה עדיין על המשלוחים החיים, ולכם יש את ההזדמנות לחתום על העצומה ולהפוך את ישראל למדינה הראשונה שמפסיקה את ההתעללות ואוסרת על המשלוחים החיים. התשובה שתספק אותנו בבגץ זה רק תשובה אחת וחד משמעית שמפסיקים את המשלוחים החיים.